שמי אברהם ארביב, שיש לי שם גם לועזי הרברט, כמו לכולנו בחוץ לארץ, וגם כינוי בבו. ונולדתי בטריפולי שבלוב ב-1945. יצאתי בכל המשפחה ועם כל שארית התפוצה שם, 6,000 איש ב-1967, בעקבות הפרעות שאחרי מלחמת ששת הימים. ואחרי תקופה באיטליה, שבה גם השלמתי את התואר הראשון שלי בהנדסה, עליתי לארץ במאי 1971. וזהו, המשכתי, היה לי כבר תואר בהנדסה אווירונאוטית מאוניברסיטת פיזה באיטליה, והגעתי לארץ ובמקום, אף על פי שהציעו לי לעבוד בתעשייה הצבאית והאווירית, העדפתי להמשיך את הלימודים בטכניון. עשיתי מאסטר ודוקטורט בהנדסה אווירונאוטית, תוך כדי כך שעבדתי שם כאסיסטנט ומדריך. וזהו. תספר על המשפחה שלך בלוב. תספר על האחים, ההורים. היינו 6 אחים, 4 אחים ו2 אחיות. אני הבכור. ואבא שלי, קראו לו לילו ארביב, ואימא שלי נוצ'ה מבית נחום, וכולם נולדו בטריפולי, כמו ההורים שלהם. ומה עסקו? אבא שלי עסק ביבוא וייצוא, היה איש, המקצוע שלו היה רואה חשבון, אבל הוא עסק ביבוא ייצוא, היה איש, היה אפילו די עמיד, בוא נראה ככה, באותה תקופה. יכול להיות שאחד מעשרת העשירים בטריפולי, לא רק יהודים. ואימא שלי הייתה עקרת בית, היה הפרש גיל רציני ביניהם, 17 שנה. היום אני שומע שזה כבר לא כל כך, יש גם אנשים שגם היום מתחתנים בגיל כזה, בהפרש כזה. וזהו, הלכנו היו לכם גם דודים? הרבה, הייתה משפחה גדולה. אבא שלי לא, כי אבא שלי, סבא שלי מצד אבי נפטר כמה חודשים לפני שהוא נולד, כלומר אבא שלי היה יתום מלידה, ואימו לא התחתנה אף פעם, והיא חיה איתנו במשפחה, עידה קראו לה. ואימא שלי היו לה 2 אחים, והם היו 4 אחיות. ומבית נחום, ואבא של אמא שלי ואמא של אבא שלי היו אחים, ככה שהם היו, ההורים שלי היו בני דודים ראשונים. וסבא שלי קראו לו אוג'ניו נחום, וגם הוא עסק במסחר, לא היה, וכמו רוב היהודים שם. אמא שלה, סבתא שלי מצד אמא שלי, ג'וליה, מבית חסן, הייתה גם עקרת בית. והיו עוד משפחה גדולה מסביב. הם היו גרים איתכם, כאילו בני דודים היו גרים בקרבתכם? טריפולי הייתה עיר שאני גרתי שם, היה בסביבות 100,000 אנשים. יהודים?
לא, 100,000 תושבים. יהודים, אמרתי, לקראת הסוף היו בסביבות 6,000, רובם בטריפולי, היו איזה כמה מאות בבנגזי וכמה עשרות בכפרים שבסביבה, אבל ממש מעט, כי רוב האנשים שגרו בסביבה הכפרית, הם עזבו עם העלייה הגדולה, היו אנשים לא עשירים במיוחד, חסרי כל כמעט. אז הרוב הגדול של היהודים לקראת 1967 חיו בטריפולי. שטריפולי הייתה עיר יפה, בוא נאמר ככה, שהאיטלקים בנו אותה, טריפולי, איטליה שלטה בלוב בין 1911 עד 1943, כשהבריטים נכנסו, ובנו אותה הביאו לשם עשרות אלפי אזרחים מאיטליה, בעיקר מאזורים עניים, כדי ליישב אותה, ובעיקר בזמן התקופה של הפשיסטים, ודי הפרו אותה, והייתה גם חקלאות, בעיקר לאורך החוף. והעיר בנו בדגם של עיר איטלקית יפה, ים תיכונית, עם בניינים יפים, לא רבי קומות, 4 קומות, כולן עם סתיו, כלומר קולונדה שאפשר כדי להתגונן מהשמש, ורחובות יפים, כל המשפחה בעצם חיה, הכל היה במרחק הליכה, אם כי לקראת השנים האחרונות כבר הייתה רווחה יותר, כי בסוף שנות ה-50 גילו בלוב נפט, אז המדינה התעשרה, וכתוצאה מזה כולם התעשרו, כי ברגע שיש הכנסות, אז הייתה עיר יפה ומודרנית, לצד זה היה רובע ישן, עתיק, שקראו לו חרה, כמו בכל חרת אל יהוד, כולם קראו לו חרה, כלומר רובע, זה לא היה רק של יהודים, שלקראת הסוף גרו בו יהודים וערבים ביחד, היו אזורים קצת יותר יהודים, אזורים מעורבים, יהודים שרק ערבים, אזורים שרק ערבים, ואלה אזורים אבל רוב היהודים בעצם ניסו להתרחק מהאזור הזה בשנים האחרונות, וגם כי היו אזור קצת יותר עני, אם כי היו שם 2 בתי הכנסת הגדולים ביותר שם, בטריפולי. סלאלק בירה, שזה בית הכנסת הגדול, וסלאט אל פרנק, שזה כמו הפרנקים, כאילו של מי שבא מאירופה. והיו עוד בתי כנסת פחות מוכרים גם באזור. אנחנו בדרך כלל היו שם בטריפולי, רק ב-67, היו 40 בתי כנסת, על 6,000 יהודים שנשארו בסוף. רובם היו חדר עם ארון קודש וכמה כיסאות, אבל היו כמה כנסת גדולים יותר. אחד ממש במרכז, שקראו לו בית אל, ולבית הכנסת הגדול בחרה אנחנו הלכנו בעיקר לחגים, וכמובן שהגענו ברגל, היה חצי שעה הליכה, וזה היה הטיול שלנו בחגים, ללכת ברגל לבית הכנסת הגדול. בשבתות הייתם הולכים לבית כנסת שיותר קרוב אליכם? כן, כן, מרחק ההליכה מהבית, זה פשוט
בגודל של חדר מגורים כזה. זהו. שמרתם על המסורת? היה לכם... כן, הייתה מידה מסוימת של שמירה על המסורת על ידי כולם. לומר שהיו אנשים חרדים, וכמו שמנסים לצייר את זה היום, לא. לא היה אף אחד שהסתובב עם חליפה שחורה וכובע בורסלינו, כמו שלצערי כל אלה שבאים גם מצפון אפריקה מתלבשים היום. היו מידות שונות של שמירה על המסורת, והיו גם אנשים יחסית חילונים לחלוטין שבאו בבית הכנסת ביום כיפור, אנשים נסעו בשבת, גם אנחנו לקראת שנים האחרונות קצת נסענו בשבת גם בחגים, כי זה לא... היו כל מיני תפיסות. סבא שלי למשל חשב שאפשר לנסוע בשבת אם מי שנוהג הוא לא יהודי, אז היו כל מיני התאמות. כמובן שקנינו מוצרים אצל חנוונים איטלקים, ולא ידענו שיש גבינות כשרות וגבינות לא כשרות, כמו שיש הבשר. כן, היו קצבים יהודים, וכן קנינו שם, וברור כן, שמענו על מסורת, היה כשר בבית, כולם אכלו, כמעט כולם, כל היהודים אכלו כשר בבית. הייתם חוגגים חגים יהודיים? ברור. תספר קצת על החגים, איך זה היה נראה. מה? תספר קצת על החגים. החגים היו מסורתיים, זאת אומרת, זה כללו ארוחות משפחתיות, תפילה בבית כנסת בחג, וזה לא אומר שאחרי התפילה בבית כנסת אנשים לא הלכו לים, או הייתה קבוצת כדורסל יהודית שהתכנסה מיד בצהריים של יהודים. אפילו אני... היית חלק מהקבוצה? הייתי לקראת הסוף, ניסיתי, שיחקתי, לא הייתי שחקן גדול. וזה היה ניסיון להתאים את עצמנו, כי העיר הייתה קוסמופוליטית. היא לא הייתה... היה בסיס אמריקאי מאוד גדול, הגדול ביותר במזרח התיכון אז, בים התיכון אז, ווילוספילד קראו. היה בסיס בריטי רציני, והבסיס האמריקאי השפיע די הרבה על הסביבה, כי הייתה לו תחנת טלוויזיה ורדיו, ושהצעירים לקראת הסוף היו גם טלוויזיה בשחור לבן, אנשים, וראינו את הטלוויזיה, שמענו את הרדיו של הווילוספילד, שהשמיעו שירים הכי מודרניים של אז ושל רוק אנד רול וכו'. היו תוכניות טלוויזיה ששידרו בארצות הברית. לנו אישית לא הייתה טלוויזיה בבית, אבל ראינו אצל אחרים. ואז השפיע והזמינו, היו מזמינים צעירים מהתיכון לרקוד שם במסיבות שלהם. העיר הייתה קוסמופוליטית, היו שם איטלקים גם ששכרו, אמנם האיטלקים עזבו, אבל היו חברות איטלקיות כמו אני, חברות הנפט, ששלחו נציגים, היו חברות מכל הסוגים ששיתפו פעולה עם חברות ערביות. מה היו היחסים שלכם עם האיטלקים או עם השכנים הערבים? זה מורכב. קודם כל אנחנו הלכנו לבתי ספר איטלקיים. לא יהודים? לא יהודים. בוא נאמר ככה, אני מדבר על התקופה שאחרי העלייה הגדולה. שזה היה ב-51. מ-49 עד 51.
ואז אמרתי, מי שנשאר היו בעיקר אנשים קצת יותר עמידים וקצת יותר משכילים, שחשבו שגם בגלל הכסף וגם בגלל הקשרים הם יוכלו להתמודד עם השלטון המעבר. השלטון ב-51 לוב קיבלה את העצמאות, אבל אז הלכנו לבתי ספר איטלקיים, המשפחה שלי ורוב הגדול של היהודים שם. היו אולי כמה יהודים ברוב העתיק של צעירים שלא הלכו לבתי ספר, אבל כלומר, אני סיימתי תיכון, ואח שלי השני גם סיים תיכון שם, האחרים גם למדו עד התיכון, עד שהם עזבו. והכיתות היו, בוא נאמר ככה, היו בין רבע לשליש של יהודים, גם בבית ספר עממי וגם בבית ספר תיכון. היהודים היו השפעה מאוד משמעותית בבתי ספר, ורובנו לא למדנו בשבת, אף על פי שבית הספר היה פתוח. והשלמנו, הביאו לנו שיעורים, וגם הייתה התחשבות מסוימת על ידי ההנהלה שריכזו שיעורים מסוג אחר בשבת, שיעורי הדת הנוצרית גם ריכזו בשבת, אז הסתדרנו. כי בשנה האחרונה שעשיתי בגרות, אני חושב הלכתי לבית ספר, ההורים שלי אמרו שאתה יכול ללכת לבית ספר, אל תכתוב, אז הלכתי ולא כתבתי. ואם כי היו גם כאלה שבאו וכתבו, כי אמרתי, היה איזה חילון רציני גם בין היהודים שם. כולם, עם הערבים היחס היה יותר מורכב. אצל המבוגרים יותר היו יחסי עסקים מאוד מפותחים, ואף על פי שהשלטון הערבי המוסלמי של לוב הפכה לממלכה ב-24 בדצמבר 1951 עם מלך אידריס הראשון. ובהתחלה היה די פרו-מערבית, ואם כי לאט לאט בהשפעת הליגה הערבית התחילו גזירות מסוימות נגד היהודים, כלומר שאי אפשר לרכוש נכסים מרוב הבעלות, 51% מהבעלות היה צריך להיות של ערבי, אז לקחו שותפים כאילו עבדו והם התחלקו ברווחים. ויחד עם זאת ראינו, הרגשנו גם מהעיתונים שמפרפת שם היו השפעות אחרות, בעיקר בתחום של מצרים, של נאסר, ואצל הצעירים התחילה להיות עוינות, והפך להיות... איך זה התבטא? הצקות ברחוב, הפרעות לנשים שקשה להם כבר להסתובב לבד. ואמרתי, בתחום העסקי, זה כל מיני הגבלות, וכמובן שלא היה לנו, לא הייתה לנו אף פעם אזרחות כמו שצריך, לא יכולנו להצביע, לא שזה היה משנה הרבה, אבל להצביע בבחירות. שכל היחס הזה ליהודים התחיל מתי שהוקמה מדינת ישראל? שהוקמה מדינת ישראל לוב עוד לא הייתה. לוב קיבלה עצמאות ב-1951. אז ב-51 היחס הזה מתחיל בעצם? לא, התחיל בעיקר קצת כמה שנים אחרי זה, אחרי שלוב התקבלה לליגה הערבית. כי השלטון רשמית היה די אוהד למערב, בעיקר לבריטניה וגם לאמריקאים, וחברות נפט מערביות פעלו שם במלוא המרץ,
אבל ראו את ההשפעה על הצעירים והחינוך, והעיתונים התחילו להיות מלאים של הסתה אנטישמית לפעמים, שהיה קשה, הקהילה התמודדה עם זה, אבל היה לה קשה מאוד. ב-1958 גם נסגרה הקהילה היהודית, כלומר, הפסיקה לתפקד כגוף עצמאי, כלומר, מונה לזה אחראי מטעם משרד הפנים, אם כי היא מילאה עדיין תפקידים בתחום של הפולחן, בתחום של דיני האישות, דברים כאלה, משפט פנימי, אז כן, אבל כבר לא הייתה לה איזו אישות עצמאית. לקהילה היהודית? כן. אם כי היו נכבדים בקהילה שבהתנדבות מילאו תפקידים מסוימים, ניסו לסייע. אבא שלי היה ראש הקהילה ב-48, 1948, וקיבל את התפקיד ב-1 במאי 48. ואני אתחיל מזה, ב-1945, כשעוד הבריטים היו שם, היו בנובמבר, היו פרעות נגד היהודים, שאף אחד לא צפה להם, והיו כנראה תוך כדי העלמת עין של הבריטים ששלטו שם, שהיו להם בעיות עם היהודים בארץ, ומצד אחד לא היה אכפת להם מה שקורה ליהודים, מצד שני רצו להוכיח, היות ולוב כבר התחילה להשמיע רעשים שרוצה עצמאות, רצה להוכיח שבעצם הם לא מסוגלים לקבל עצמאות, אז היו פרעות שנהרגו בהם יותר מ-130 יהודים. שאחר כך היה תהליך של שיקום איטי, ורוב היהודים העניים שחיו בכפרים, בסביבה, למשל, גם לא בסביבה, וכבר נכנסו לטריפולי והפכו למעמסה לקהילה וכן הלאה. וב-1948 כבר ידעו שמשהו הולך לקרות בארץ. ראש הקהילה היהודית התפטר, ואף אחד לא רצה להיות ראש הקהילה. ואבא שלי קיבל על עצמו את התפקיד, הוא היה בן 30 ומשהו. מהלקח של הפרעות הקודמות התחיל לארגן הגנה על היהודים, בעיקר על הרוב היהודים שבו היו רוב היהודים אז, כי זה היה לפני העלייה הגדולה. הוא שלח אנשים לקנות נשק מהטוניסאים, מבריחי נשק מתוניס, הרי כשמדובר בכסף אז מוכרים גם ליהודים, והתחיל לארגן את ההגנה. אבא שלי הוא היה ראש בית"ר בטריפולי, תנועת הנוער בית"ר. השתתף גם באיטליה בכל מיני מחנות קיץ, גם בזמני איטלקים, גם שז'בוטינסקי ארגן כדי לעודד אנשים גם בגולה להגנה עצמית. ואז הוא ידע פחות או יותר מה לעשות, תספר קצת בהרחבה על התנועת נוער שפעלה על בית"ר בדוח טריפולי. פעלו כמה תנועות נוער. היה בית"ר, היו, שכחתי את השמות, תנועות בלימוד הלשון, בלשון העברית היה
מזרחי נדמה לי, היו כמה תמונות שקיבלו השראה גם משליחים מהארץ, שבאו, חלקם באו עם הצבא הבריטית, מהארמיה השמינית, והם גם עזרו, היו חיילים מהבריגדה היהודית שבאו לטריפולי וגם סייעו ליהודים בשיטות התגוננות. אתה השתייכת לבית"ר? מה? אתה היית פעיל בבית"ר? קודם כל, אני כבר לא. זה כבר היה אחרי התקופה שלי. חוץ מזה שהתפיסה שלי היא אחרת, אבל לא הצליחה להוריש לי את התפיסה הזו. אבל אני מודה שז'בוטינסקי היה בן אדם משכמו ומעלה, אבל הוא לא היה מה שמנסים לצייר אותו. הייתה פעילות יהודית גם מחוץ לבתי כנסת, שחלק מהרבנים לא אהבו, חשבו שזה מרחיק את הצעירים מהיהדות, אבל הייתה פעילות ציונית, אני מדבר על שנות ה-40 שאני הייתי, בקושי נולדתי. וכשאני כבר הייתי בוגר, כבר לא היו. דיברתי על בתי ספר איטלקיים, אבל היה בית ספר יהודי אחרי הצהריים, גמרנו בית ספר ב-1, ב-2:30 הלכנו לבית ספר ללמוד עברית, 1.5 שעות, שעתיים, שהיה בתוך מבנה של בית ספר איטלקי. לא כולם הלכו, אנחנו הלכנו, כשכבר הייתי מבוגר מדי, כבר היה העומס היה גדול מדי, לא עשיתי, אבל למדתי, ידעתי לי... למדתם שם גם כזה תנ"ך או... כן, כן, למדנו עברית, למדנו... קודם כל, למדנו את התפילות, ידענו את התפילות כמעט בעל פה, אף על פי שלא כל כך הבנו מה שהן אומרות. חלק מהתפילות, הנה, יש פה... עד היום אני לא מבין מה אומרות, אבל... אז בואו נחזור ל-48, אחרי שישראל, אבא שלי הפך לראש הקהילה ב-1 במאי, ב-14 במאי הוכרזה מדינת ישראל, ולא היה שום דבר ממש ב-14 במאי, אם כי היה מתח מאוד מאוד גדול, אבל כמה ימים אחרי זה פרצו פרעות, אבל הפעם היהודים היו יותר מוכנים, והיו קרבות של ממש ברחובות, בעיקר בעיר העתיקה, בחרה, אבל נהרגו בה יותר ערבים מאשר יהודים הפעם. סדר גודל של כמעט 100 ערבים ו-15 יהודים ויותר. שבעקבותיה הבריטים עדיין היו שם, ורק אחרי 3 ימים הבריטים שלחו חיילים לעצור את הפרעות, להתערב, ואחר כך חשבו כל הזמן, גם הבריטים, גם האמריקאים, איך להגיע לשקט בין המיעוטים השונים בעיר, וארגנו, אני אתאר את זה גם בספר שלי, איזה פסגת בין דתית על נושאת מטוסים אמריקאית ביוני, ליד בנמל של טריפולי, שבה נסו ונתנו איך אפשר להגיע לשקט בסך הכל. אבא שלי השתתף עם אחרים, ונכבדים יהודים, היו נכבדים מוסלמים,
והגיעו בסוף לאיזה הסדר בחסות הבריטים והאמריקאים שישבו שם, שבו תהיה אפשרות ליהודים שרוצים לעזוב, לצאת מהמדינה. מיד ובצורה ישירה. מטריפולי ישר לחיפה. כלומר, הבריטים יאפשרו את זה, למרות כל המגבלות ששמו, גם בבית יהיו מסגרות שבהם יהודים יעבירו לערבים את המיומנויות, הערבים עסקו בעיקר בחקלאות, היהודים עסקו במסחר ובצורפות ובאמנות קטנה, והיו מסגרות שבהם היהודים יעבירו לערבים את המיומנויות שלהם. לפני שהם הולכים כאילו? כן, ושאפשר יהיה להוציא את הרכוש המעט שיש, שאפשר לפתוח משרד עלייה מישראל, שכבר הייתה ישראל בטריפולי, ולאפשר ליהודים לצאת. ואז התחילה עלייה גדולה, שבה במסגרתה במשך שנתיים עלו כמעט 35,000 יהודים. נשארו בין 4,000-5,000 שאחר כך הפכו ל-6,000 ב-67. והיו שליחי עלייה שבאו. למה אתם לא עליתם אז? זה סיפור מורכב. קודם כל, אנחנו התכוונו לעלות. אנחנו באוקטובר נסענו לאיטליה כהכנה של עלייה לארץ. וכפי שאמרתי, אבא שלי היה באדם, כבר אז היה די עמיד, אחר כך היה עוד יותר עמיד כשנשארנו שם. והגענו לאיטליה כדי לעשות את הדברים בשכל, כלומר, לא בחופזה, לא לבוא בלי כלום. אז היינו שנתיים ומשהו באיטליה, ואבא שלי תוך כדי כך עשה נסיעות גישוש לישראל, גם פגש את בגין, שהייתה שנה 49 שהבחירות לאספה המכוננת, לא יודע איך קראו לזה, שהכנסת הראשונה. והוא רכש פה כמה נכסים, אחר כך עשה עוד נסיעת גישוש, הביא קבוצה של משקיעים יהודים מטריפולי לרכוש דברים. אבל ב-51 המשפחה חזרה לטריפולי. האמת שאני, אף פעם לא סיפרו לנו למה חזרנו. יש כמה גרסאות שזה אבא שלי, כלומר, אבא שלי רכש פה כמה סירות דייג, אפילו דייגים מאיטליה. הוא רכש חלק מחברת משקאות, עם שותפים, ואמרו שהמדינה הלאימה את הסירות שלו, ישראל, אז, והשותפים קצת לא היו הוגנים איתו בעסקים. בחוץ לזה גם סבתא שלי שהייתה איתנו, התגעגעה למשפחה בטריפולי, גם אמא שלי, אז החליטו לחזור, אף על פי שאיטליה כבר הסתדרו לא רע. חזרנו ב-51, לפני ששילוב קיבלה את העצמאות. ועוד הבריטים היו, מצאו, אני הייתי ילד, אני נכנסתי משם לגן,
שעדיין זוכר איך גן יהודי ששרנו ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, היו גננות שלמדו עברית. יש לך גם זיכרונות מהבית, מהמשפחה? יש הרבה זיכרונות. כשעזבתי בטריפולי הייתי בן 21.5, אז אני... אז מה אתה זוכר מהמשפחה, נגיד? בוא נאמר ככה, החיים שלנו היו, מצד אחד היינו יהודים, עם המסורת היהודית, ומצד שני היינו לגמרי מעורבים בחיים של, בעיקר הצד האיטלקי של טריפולי, גם קצת מהזרים האחרים. כשהייתי בתיכון הייתי במסיבות של ריקודים גם חיזרתי אחרי בחורות לא יהודיות, לא כך חשבתי לטווח רחוק. הייתם מתערבבים נגיד? היו נישואים של... נישואים מעורבים היו, אני לא יודע, זה לא, כמעט שלא היו, לא היו. היו נישואים של, כן, היו נישואים של נוצרי עם יהודייה, מרצון, והיו נישואים של מוסלמים שחטפו יהודיות בשנות ה-50 ואילצו אותה להתאסלם, והקהילה לא הצליחה, אף על פי כולה, גם את השלטון לא הצליחה לעשות שום דבר. אבל מרצון היה מעט מאוד כזה. זה לא אומר שלא היו יחסים בלתי רשמיים בין בנים ובנות. זהו, אז היינו חיים די מעורבים, בוא נאמר ככה, היינו אירופים שלא שוכחים שהם יהודים, ושגם הערבים מזכירים לנו כל הזמן שאנחנו קצת שונים, אם כי גם הם איטלקים, הם קצת רבו, אבל עם היהודים יותר. אני הייתי מאלה שידעתי שאני לא רוצה לחזור. אני יצאתי ללימודים בשנת 63, יצאתי לאיטליה, ואחרי הבגרות, המשפחה שלי הייתה מספיק עמידה כדי להחזיק אותי באיטליה, וגם ב-64 יצא אחי שגמר שנה אחריי. אני למדתי בפירנצה ואחר כך עברתי לפיזה, אחי למד בטורינו, קיבלנו כל חודש כסף מהמשפחה, לא מעט אפילו, כדי לחיות לא רע, והיינו באים לטריפולי בחגים, בעיקר בפסח ובקיץ, ובשנת 67 בפסח אני הייתי בבית, וחזרתי לאוניברסיטה בפירנצה ואני עוד זוכר שהתרברבתי עם החברים הייתי בים במאי, באפריל, מתי זה הפסח היה באפריל. התרברבתי, הייתי בים, כולם, היית בים? כי שם היה עדיין קר. וכשפרצה מלחמה ב-67, לא אני ולא אחי היינו בבית, אני הייתי באיטליה. ואז מה שקרה כבר ב-10 בבוקר, ב-6 ביוני, התחילו להישמע מהומות ברחובות, והתחילו ידיעות על התנכלות ליהודים ועל שריפת חנויות. אבא שלי יצא מיד מהבית והביא הביתה את האחים שלי, והביא הביתה עוד כמה יהודים שלמדו איתנו בבתי ספר איטלקיים. ואז התחילה תקופה, אחר כך לאט לאט הם גם בעזרה, הייתה תקופה די לחוצה, שבשביל המשפחה שלי נמשכה,
3 שבועות, היו כאלה שנמשכה חודש ויותר, שהיהודים היו מסוגלים ברחוב, ומי שהביא לנו מזון היו או נוצרים איטלקים. אתה חזרת? לאן? בפרעות האלה חזרת לטריפולי? היה חסר שאני אחזור, כשהורגים אנשים ברחוב. אני שמעתי הכל הייתי בקשר, שמעתי ברדיו, אפילו בטלפון לא צריך לדבר. ומי שהביא מזון היו גם איטלקים וגם ערבים, שזה היו שותפים עסקיים של אבא שלי, כולל במשרדי ממשלה. ואבא שלי פעל יחד עם כל מיני, עוד 3-4 מכובדים בקהילה, כדי להתקשר ללשכת משרד ראש הממשלה. אבא שלי ידע ערבית יותר טוב מערבים, גם לקרוא וגם לכתוב, גם את התרבות הערבית. היה בקשר פעל, ככה, גם עם שרים לשעבר, גם עם לשכה של המלך ישירות. ובשלב מסוים, אחרי כמה שבועיים, הגיעו אליהם הביתה 3 קצינים גבוהים שחיפשו את ראיס אל-יהוד, מה שנקרא, חשבו שהוא הראש של היהודים, כי הוא עשה הרבה רעש, אז הוא שאל בעצם מה אתם רוצים. הוא אומר, קודם תגנו עלינו ובית תיתנו לנו, אני לא רואה שאפשרות אחרת, שנצא לפחות לזמן מסוים, לזמן קצוב, עד שהדברים יסתדרו, אתם תשתלטו על המצב ברחוב. כי מי שהיה ברחוב, הרחוב יצא משליטה מהרשויות. וכתוצאה מזה הגיעו, פקדו את בתי היהודים אחד, קצינים, והביאו להם ויזות יציאה. כדי לצאת היו צריכים ויזה יציאה. שכחתי לומר שלצאת לחוץ לארץ משם לא הייתה משימה פשוטה, לנו לא הייתה אזרחות, אז ולנו זה תעודת נסיעה, אז בכל נסיעה היו צריכים ויזה יציאה, ותמיד מישהו מהמשפחה היה צריך להישאר מאחורה, כי אי אפשר היה לצאת למדינה. אז התחילו להסדיר ויזות לכל היהודים, פשוט, ולאט לאט, לקראת סוף החודש, המשפחה שלי יצאה ב-26 ביוני, לקראת סוף החודש התחילו ללוות משפחות יהודיות אחת במכוניות משטרה, אחד לפנים, אחד מאחור, ועם מזוודה של 20 קילו ועם 20 לירות לוביות, כל אחד בלבד, ולנמל התעופה, ושם טסו לרומא, שהייתה תחנת מעבר. ועם הסדר, ויזה שהייתה אמורה להיות 3 חודשים, ואחר כך כנראה תוכלו לחזור אם תרצו. מי היו בעצם אלו שנסעו במכוניות שליוו אתכם? שוטרים. שוטרים של... כן, משטרה. זה היה... כי בלי זה היו תוקפים אותם בדרך, כי במאורעות של יוני 67 נהרגו 17 איש, וכולל 2 משפחות שלמות. וזהו, אז הגיעו לרומא, וברומא הייתה תחנה טבעית. התארגנה שם, אבא שלי היה פעיל שם, וקבוצה של יהודים שפעלה לקלוט את המפונים, בעיקר אלה שלא היו להם אמצעי מחיה, גם בעזרת הקהילה היהודית של רומא.
שיכנו אותם בפנסיונים, בבתי מלון, מה? לא, אני מסתכל. ואחרי 3 חודשים לא התאפשר לצאת, ורוב האנשים נשארו שם כפליטים. ועם הזמן, מתוך 6,000 שיצאו, 3,000 עלו לארץ, 3,000... ואתם ביניהם? כן, ו3,000 נקלטו באיטליה או נסעו למדינות אחרות, ארצות הברית, בריטניה, צרפת. אנחנו לא עלינו מיד, אנחנו עלינו המשפחה שלי עלתה בסוף שנת 70. אחרי כמה שנים באיטליה? אחרי 3 שנים. ואני עליתי במאי 71, אחרי שכבר קיבלתי תואר, כי רציתי לסיים את התואר. לא עלינו כי הייתה תקופה מ-67, מאז שיצאנו עד 69, שבה היו קשרים בניסיון למכור את הנכסים שלנו. היו יהודים שקנו, שהצליחו למכור במחיר מאוד נמוך. אבא שלי היה במשא ומתן למכור נכסים. היו אנשים שחזרו והסתכנו, ואחר כך חלק מהם נעצרו, ואחר כך יצאו. אבל ב-1 בספטמבר 69 עלה גדאפי לשלטון והכל נסגר, וכבר הבנו שכבר אין מה לעשות. אנחנו חיינו באותה תקופה עם קצת מהכסף שהעביר אבא שלי לקראת הלימודים שלנו, וגם מעמלות שהיה צריך לקבל מהעסקים שלו, שביקש שיקפיא אותם ויעביר אותם לאיטליה וכל זה, אבל אחר כך המאגר הזה נסגר והיינו צריכים לעלות, וכל הרכוש שלנו נשאר שם. מדובר במיליונים. בלוב. כן, בטריפולי. מדובר אולי 10 מיליונים. תספר על ההתאקלמות פה כשאתם מגיעים לארץ, לאיפה אתם מגיעים? קודם כל המשפחה שלי עלתה לפניי. ושאלו אותם כמובן, אתם חילונים או דתיים, כי פה צריכים לחלק את הכל לשתיים. אז אמרו, אנחנו מסורתיים. אז שלחו אותם למעון עולים בכפר חב"ד, מכל המקומות. שפעם ראשונה בחיים שהם ראו יהודים כאלה. והאחים שלי נשלחו לבתי ספר. נשלחו לבתי ספר בעיקר של דתיים, לא חרדים, כי מישהו סיפר להורים שלי שבתי ספר חילוניים לא למדים יהדות, אז איך השתכנעו, אבל הם פעלו להשתחרר מכפר חב"ד, מהמעון עולים הזה כמה שיותר מהר, כי זה לא הייתה התרבות שלהם. וקיבלו דירת עולים בבת ים, בשכר דירה, ואבא שלי התחיל לעבוד כמנהל חשבונות בסטימצקי בהתחלה, אחר כך בחברת השמירה. אמא שלי הייתה עקרת בית, אבל פה ושם עזרה לנשים מבוגרות, וגם קצת הכסף, פרנסה גדולה לא הייתה, אבל הסתדרנו לאט לאט. זה לא הייתה אותה רמת חיים שהורגלנו אליה, אבל הסתדרנו. מה אתה עשית פה בארץ כשעלית? אני כשעליתי, עליתי במאי שנת 71, ואמרתי, אני רוצה להמשיך בלימודים, כי לא רציתי לעבוד בתעשיית הנשק בעיקר, אבל אז עשיתי תואר שני ושלישי בטכניון, והייתי אסיסטנט ומדריך, עבדתי שם, קיבלתי שם משכורת, וגרתי בחיפה, והסתדרתי לא רע,
עוד לא הייתי נשוי, התחתנתי רק ב-78, ואחר כך נסעתי לאנגליה לפוסט-דוקטורט, לאט לאט הסתדרנו, לא... בארץ הרגשת בהתחלה שיש כלפיך יחס שונה, כי אתה... האמת, אין לי הרבה סבלנות לדברים האלה, כי אני לא הרגשתי שום דבר. יכול להיות בגלל זה שכבר היה לי תואר, וזה יחס שלי היה אחר, וגם אני לא... אבל אלה שהרגישו, אני לא אומר שלא, בעיקר אלה שבאו פה בלי כלום, ונאלצו לעשות עבודות שלא היו רגילים לעשות, לעבוד בחקלאות או משהו כזה. ברור שמישהו יגיע לפה ב-49 או עד 51 ושמים אותו לא היו עדיין מעברות, היו מחנות עולים, זה נקרא שם, שבה אתה בעצם תלוי לגמרי ברשויות, ויש גאים באוהלים ובפחונים, אז זה היה קשה, בעיקר אם היית רגיל לחיים אחרים. אבל אם באת פה בלי מיומנויות, בלי לעשות ובלי כסף, אז בוא נאמר ככה, אף אחד לא צייר אותי כשחור, ואשתי גם אשכנזייה ב100%, זה לא... ולא הייתה לה שום בעיה להתחתן איתי, אבל מי שהרגיש, הרגיש. אני לא יכול להגיד שלא. אנחנו באמת צריכים לסיים, אז אני אשאל שתי שאלות אחרונות. גם אם יש עוד משהו שבא לך לספר על החוויות משם או על המשפחה, אולי איזה שיר שאתה זוכר או פתגם שהיה בבית. אני לא טוב בדברים כאלה, אבל את הפיוטים אני זוכר, וזה די חסר לי לפעמים, אם כי היום אנחנו מסורתיים, כלומר לא אוכלים כשר בבית, ואנחנו הולכים לבית כנסת קונסרבטיבי, מסורתי בארץ, שזה לדעתי, כלומר אני ויתרתי על הפיוטים למען התוכן יותר, כי זה יותר קרוב לליבי, כלומר, כתבתי ספר על החוויה שלנו שזכה די הרבה תעודה, כי זה גם אחרי שיצא, שהייתה השקה. יש מוזיאון באור יהודה של יהודי לוב, שאני משתף איתו פעולה לפעמים, צר לי שהוא לא במסלול הביקורים של יותר אנשים, שהוא עשוי לא רע. בוא נאמר ככה, אני לא מאלה שמנפנפים כל הזמן ממקום שבאתי, אבל צר לי שמנסים לייצר אותנו כיהדות שאחרת ממה שלה הייתה, שאמרתי, לא הייתה יהדות חרדית בשם פנים ואופן, הייתה יהדות קוסמופוליטית פתוחה. היו קצת יותר אורתודוקסים, היו קצת חילונים לגמרי, ואף אחד לא החרים את השני. חסרים לי הפיוטים, ואני מאוד אוהב אותם, אנחנו מסורתיים בבית מציינים את החגים וכשר בבית, ואנחנו הולכים לבית כנסת מסורתי, קונסרבטיבי, מה שנקרא, שאף על פי שהוא צבוע כאילו אמריקאי, אבל יותר קרוב אלינו מבחינת רגשית ותרבותית. וכפי שאמרתי, צר לי שמנסים לצייר את העלייה מצפון אפריקה ולוב במיוחד כעלייה של דתית חרדית, שזה בכלל לא היה ככה, לפחות בשנים שאני מכיר. היו גוונים והיו חילונים ודתיים ומסורתיים, ואף אחד לא נמנע מלאכול מהבית של השני, של היהודים, ולא בשמחות, ואף אחד לא נמנע מללכת להצגות או לסרטים
או למסיבות ריקודים, ואף אחד לא נמנע מלהיכנס לכנסייה, כמו שפה אני שמעתי כל מיני אנשים, אסור להיכנס לכנסייה, זה אסור, אנחנו הסתובבנו בכנסייה, הייתה שם תנועת נוער נוצרית שאנחנו הסתובבנו, גם היינו גם בישיבה, וצר לי על שהפתיחות הזו כאילו נדחקה הצידה ואנשים מצייר אותה אחרת. הרבנים שלנו, אף אחד מהם לא היה רב במשרה מלאה, לפחות בתקופה שלי הייתי, והיה רב ראשי במשרה מלאה בשנות ה-40, כשאבא שלי ניהל את הקהילה, אבל כולם היה להם מקצוע, הרב היה הספר או הקצב או לא יודע, המורה, לא יודע, משהו, וכולם ידעו שאפשר, וכולם, אף אחד לא הסתובב בחליפה שחורה וכובע בורסלינו. זה היה, היו כאלה שגם הלכו בלי כיפה. הרב שלימד אותי לבר מצווה, הסתובב בלי כיפה. הוא גם היה גרוש. אבל, וזהו, זה חבל לי שזה ככה, וגם, אוקיי, כולם מכירים את המציאות פה. אברהם, יש משהו, ככה הפרויקט הזה הוא באמת, המטרה שלו היא לחבר בין הדורות ולחזק את הקשר הבין-דורי. אז רציתי לשאול אם יש איזשהו מסר שחשוב לך להגיד, להשאיר לדור הבא. חשוב לזכור מאיפה באנו ואיך הם נראו ואת התרבות שלהם. יחד עם זאת צריך להסתכל קדימה ולא להתייחס לעבר כאילו זו תקופת זוהר שזה גן עדן אבוד שלא היה. לא היה לא בטריפולי ולא באף מדינה ערבית, גם לא במדינות ארציות, אבל זהו, צריך בישראל לבנות משהו שמתחשב בעבר, אבל שהוא בעיקר פונה לעתיד. ואם אפשר ללמוד משהו, כפי שאמרתי, מהמתינות והסבלנות הדתית שבעצם שותפה לכולם, אף אחד לא אמר, אני לא אתחתן עם המשפחה הזו כי הם מתנהגים ככה או לא אוכל אצלם. וכולם ידעו לקרוא עברית, לא כולם הבינו מה שהם אמרו. חשוב להסתכל על העתיד, העבר הוא עבר וצריך לזכור אותו כי זהו גם קודם כל מאוד מעניין וגם מאוד חשוב, אבל להגיד אני נולדתי שם בגלל זה אני צריך להיות כזה, זה לא. זה משהו שאנחנו צריכים לייצר פה וללמוד מכל הלקחים שאפשר ללמוד בעבר, גם מחוץ לארץ וגם בארץ. זה לא היה פשוט, וזה לא היה גן עדן אבוד, וזה לא מציאות שלא הייתי רוצה לחזור אליה. כפי שאמרתי, היו כאלה, גם בין החברים שלי שלמדו איתי בתיכון, שיצאו ללמוד באוניברסיטה, שרצו לחזור לטריפולי כדי להמשיך, כי זה נחמד. אז מה אם אין חופש? עושים שם כסף, יש נפט וכל. אני ידעתי שאני לא רוצה לחזור שם, לא חשוב, לא ידעתי שעדיין שאני אהיה בארץ, אבל אני אמצא את מקומי במקום אחר, כי שם אין לי מקום. ועם המגבלות האלה שהיו שם, על החופש האישי ועל הביטחון האישי, אני לא מוכן לחיות. וזהו, זה פחות או יותר.